אני נמצא פה בבסיס צבאי במרכז הארץ, סמוך לבנימינה. סמוך לשעה 7 בערב, כלי טייס בלתי מאויש של חיזבאללה חודר מלבנון ופוגע פה בבסיס הזה. תוצאות קשות, יש נפגעים. בשלב שאנחנו נמצאים פה עכשיו, שליטה מבצעית מלאה על האירוע, כל הנפגעים פונו לבתי החולים. אנחנו עכשיו עסוקים בליצור קשר עם משפחותיהם. כל החיילים בבסיס הונחו להתקשר הביתה ולעדכן את משפחותיהם שהם בסדר. אנחנו מנהלים את האירוע, אנחנו נלמד ונתחקר את האירוע, כיצד כלי טייס בלתי מאויש חודר ללא התראה ופוגע פה בבסיס. איום כלי הטייס הבלתי מאוישים הוא איום שאנחנו מתמודדים איתו מתחילת המלחמה. אנחנו נדרשים להביא הגנה טובה יותר, אנחנו נתחקר את האירוע הזה, נלמד ונשתפר. התפקיד שלנו להגן טוב יותר על חיילינו ועל אזרחי מדינת ישראל.